טוסקנה, שילוב נדיר של יופי ואוכל, חלומו של כל מטייל ומסעת נפשו של כל חובב אוכל. סופריבו, סופריבו, le dissi non è niente, ma mentivo, piangevo. וכך ממתין לנו כל החלום הזה בטירה מפוארת, קאזה קודנקי. אנחנו, קבוצת ישראלים בהדרכת השף שלום שטרית, יורדים מהמטוס, נוהגים במכוניות שהמתינו לנו, ומתחילים במסע עמוק אל תוך החושים. משחקי האור של בין הארבעים, ביום שמש משפלה של אמצע נובמבר, חסו בפנינו לראשונה את ביתנו לשבוע הקרוב. מראה עוצר נשימה של טירה עתיקה ומאובזרת כמלון יוקרתי. בנוף ושלווה שקשה לתאר. L'ho vista dopo un anno, l'altra sera, rideva, rideva, mi strinse, lo sapeva che il mio cuore batteva, batteva, mi disse stiamo insieme stasera, che voglia di risponderle, sì. Ma senza mai guardarla negli occhi io la lasciai cantando. לאחר התארגנות קלה התחלנו בפעילות שתלווה אותנו כל הטיול. אוכל. התפריט הורכב כולו ממטעמי המקום. ירקות טריים, גבינות, פטריות מיוחדות וכמובן מיני פסטה שהוכנו על ידינו בעזרת שתי בשלניות מאמא דריה ומאמא נילה מן הכפר הסמוך. מי שרצה בישל, מי שרצה נח, אבל לא נמצאו כאלה שלא אכלו, כי הריחות שמילאו את הטירה הפתיעו אפילו את המקומיים. לא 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 ובין בישול לבישול, יצאנו לטוטו את טוסקנה. המסע לחיפוש פטריות הקמהין הנדירות. בואי ל-5,000 יורו קילו. תחשבו מה זה אומר. יאללה. נדבר על הקמהין כל הזמן. כל הכבוד. וכשלא בישלנו, בישלו עבורנו. במסעדות שבחר השף שטרית, כדי להתענג על האוכל המקומי האמיתי. התארחנו ביקב בריקאסולי המפורסם, שם טעמנו ממגוון ינות קיאנטי, ממרתפו של הברון. למדנו איך מייצרים פרמיג'אנו רג'אנו. וכשהחושים מתקשים לעמוד בשפע הריחות והטעמים המתפרצים מן הגבינות, היד תמיד נשלחת לטעום שוב ושוב. וגם בלסמי איכותי, מתוק מיין, זכינו לטעום במפעל המפורסם. אני חושבת שכל החושים של כולנו כבר מגורים בצורה מדהימה. זה יהיה קלקל קצת. אבל כל מה שיש לי זה להגיד לכם תודה מכל הלב. זהו. שבוע מענג של בישולים, חוויות אוכל מדהימות וטיולים מרתקים.
הסתיים בארוחת ערב מפוארת שהוכנה על ידינו בוגרי הקורס. את מה שקיבלנו בתוסקנה הבאנו איתנו בחזרה לארץ להמשך חגיגות הטעם והשמחה עם המשפחה שלנו וגם בינינו, שהפכנו בינתיים למשפחה שנפגשת ומבשלת לא רק בתוסקנה.